דיברו כאן קודם על שינויים בשיטות בחינוך. נסתכל בכל דור מה האתגר לשנות את השיטה, להתאים את השיטה לנערים של אותו דור. יש פה רבים מאנשי המקצוע ששואלים איך יודעים מתי לשנות ולמה לשנות. מי אמר שהשתנה עכשיו הדור? מה קובע? אז יושב כאן הגאון הרב יצחק דוד גרוסמן, ומי שיקח את קורות חייו ואת פעולות חייו ב-60 שנים האחרונות, יראה בדיוק את התהליך הזה. מדויק. אם לפני 60 שנה הרב גרוסמן, בתור אברך צעיר, היה צריך להיכנס לפאבים והמועדונים, ככה עם השטריימל, ולמשוך משם הבחורים, זה היה השיטה של לפני 60 שנה. אחרי זה, השיטה הייתה להסתובב ברחוב ולחפש אותם. אחרי זה היה צריך לתת להם מענה, אז הוא פתח מוסדות. אחרי זה היה צריך לתת מענה לבנות, אז הוא פתח מוסדות לבנות. אחרי זה הם דרשו כל מיני דרישות, אז הביא לימודי טכנולוגיה. פתאום בא אייפון וזה, אז הוא הכניס שם גם לימודי הייטק. עכשיו בני נוער רוצים קצת יותר רוחניות, ככה עם הגיטרה, אז לכו לזוהרים ותראו איך זה מעודכן, 2019, מדויק. אז הנה, הרב גרוסמן הוא הדוגמה למתי משנים, איך משנים, איך כל 5-6 שנים השיטה משתנה. התהליך, המענה שצריך ליצור ולפתור, הוא החלוץ בעניין הזה. והוא נמצא כאן לא רק כדי ללמד את כל מי שעוסק בתחום, את כולנו, איך עושים את זה. הוא נמצא כאן כי הוא הדוגמה, מבין הדוגמאות היחידות בדור הזה, למה שכולם כאן דיברו. לתת אהבה ולהאמין בכל אחד. גם כשזה מאוד קשה, גם כשמדובר בנער שנראה בצורה מאוד קיצונית, לא קל לחבק אותו. וזה מורנו הרב יצחק גרוסמן, נמצא, מכבד אותנו בנוכחותו גם, הגאון הגדול, הראשון לציון, מרן הרב יצחק יוסף שליטה, שממשיך את מורשת מרן, זכר צדיק לברכה, רבינו הרב עובדיה יוסף, שכל המורשת שלו מלבד הלכה ומלבד עמל בתורה וכתיבת הספרים היה לדאוג לבני נוער. איך הוא דאג לבני נוער? הוא לא הסתובב ברחובות וחיפש אותם. הוא דאג שההורים שלהם יבואו לשיעור אחרי העבודה בלילה וילמדו קצת על חינוך, וילמדו איך מדברים בבית, איך שולחים את הילד לישיבה, איך שולחים את הילדה לבית יעקב מגיל 5, מגיל 6, איך כבר משם העסק הזה משתנה. אני חושב ששני הרבנים כאן בשילוב הזה של מסירות נפש לחינוך הם הסמל והדוגמה של הדור הזה גם לדור הצעיר שמתעסק בעניין הזה. אז בעוד וכל אחד ככה מפנה, אומרים בכבוד כבוד הרב, אני אכבד את מורנו הראשון לציון הרב יצחק יוסף, בבקשה. כבוד הרבנים החשובים שנמצאים כאן, בראשם ידידי הרב הגדול מעוז ומגדול, מקים עולה של תורה, הגאון רבי יצחק דוד גרוסמן שליטה, חבר מועצת הרבנות הראשית לישראל, ומזה למעלה מ-50 שנה רבה של מגדל העמק. פועל ועושה, שמשיך עוד לעשות, תוך בירות איתנה, נורא מעליה, אריכות ימים ושנים. כבוד כל הרבנים שנמצאים כאן, חבר הכנסת הרב יואב בן צור, כל הקהל הקדוש, כל אחד לפי כבודו וכפי מעלתו. אני רוצה לברך ולעודד את הארגון הזה בנשיאותו של הרב גרוסמן, נוער בסיכוי. קודם כל השם הוא מצוין. לא סיכון, לא שום דבר, סיכוי. דבר חשוב מאוד, בפרט בדור שלנו. אני לא יודע אם היה יצר הרע כמו שיש היום בדור שלנו. כשאנחנו היינו בחורים, למעלה מ-50 שנה, נערים, היה טלפון עם כל מיני סרטים, היה פיתויים כאלו? לא. הפיתויים של היום הם פיתויים חזקים מאוד. לכן צריך את הדבר הזה ביתר סט וביתר עוז. זו לא חוכמה שרם בישיבה או משגיח בישיבה, הבחור עושה קצת משהו לא טוב, מיד מסלק אותו. זו לא חוכמה. לי יש ישיבה כבר 30 שנה, ואני התעסקתי הרבה עם בחורים, ואני יודע מה זה הנשמה של בחורים. זה הוא וזרעו, אם חס שלום הבחור יוצא את הבוט רעה, זה לא רק הבחור.
כל הבית נהרס והילדים שלו. כמה צריך לפתוח את העיניים? מצד שני, לפעמים הוא מקלקל אחרים. תפוח רקוב מקלקל את כל הארגז. לכן צריך הרבה הרבה שיקול דעת, הרבה הרבה דרכים. היו אצלי בחורים כאלו בעייתיים. כמו בכל ישיבה, יש. מי שאומר שאין, הוא משקר. בכל מקום, יש דבר כזה. יש לנו כמה שיטות איך לקרב אותם. יש אחד שנמשך לפלפול. תגיד לו קצת החושן, תגיד לו נתיבות המשפט. תמיד אותו אחד חברותה, הבחיים, על הרמב״ם. תראה איך הוא משתולט, איך הוא נהנה מהדבר הזה. ויש כאלו שזה גדול עליהם, לא מדבר עליהם. יש דרכים אחרות. יש בגמרא בקדושין, למד עמוד ב', אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אדם מתפלל, יוציא תציות בחוץ, יעשה פירות אחרי האוזן, אולי אפילו יסע לאומן, שום דבר לא יעזור. אם הוא לא לומד תורה, יצר הרע ינצח אותו. יש כיוצא בזה, הנביא ירמיהו מקונן ואומר, אותי עזבו ותורתי לא שמרו, בדרשך וגם בירושלמי, כתוב, אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי, אותי עזבו ותורתי שמרו, שיעזבו אותי, שיסעו לאשדוד לאכול חזיר בשבת, עזבו אותי, אבל תורה. הכירו את התורה שלנו, המאור שבה מחזירה למותר. רואים מה זה הכוח של התורה. המאור שבתורה מחזירה למותר. זה תבלין ליצר הרע. לפני פסח, קרוב לשנה, הזמינו אותי לבוא לכלא רמלה. היה שם מבחן, אצל כל האסירים, על חזון עובדיה, פסח, למעלה ולמטה. אני באתי שם לבחון את האסירים. אני יושב שם, בצערנו הרב היה, הרבה אסירים היה שם. ואני שואל אותם שאלות, מה זה נת ברנת דהתרה? מה זה כבול לא כך פלטו? מה זה חירוב תשמישו? כל מיני שאלות, וידעו, האסירים, כל אחד קופץ, אפילו היה אחד, אסיר אחד, התחיל להגיד איזה מחלוקת, בין אבא שלך לבין הרב משש. זה מחלוקת בין הרב בן ציון לבין זה. כל הפרטים, כל הדברים, התפעלתי מאוד. הייתי צריך לבחור אחד מהאסירים, שיהיה חתן ההלכה של כלא רמלה. הכינו לי טופס בעוד יום, חתמתי, בחרתי אחד האסירים, קראתי לו, נתתי לו תעודה, חתן ההלכה של כלא רמלה. עכשיו לידי, יש ראש שירות בתי הסוהר, הוא לא דתי, אבל הוא ספרדי, מסורתי, יש לו כבוד לחכמים, מבין. הוא שמע את כל השאלות, שאני זורק שאלה, והם עונים, עוד שאלה ועוד שאלה, במשך שעה ארוכה. הוא התפעל מאוד גם כן. אבל כשראה אותי נותן את התעודה והתפעלתי מאותו אחד, אומר לי באוזן, מה הרע מתפעל ממנו? אתה יודע על מה האדם הזה יושב פה? אמרתי לו, מה? תתחיל לספר לי באוזן. עשה כך, עשה כך, תודה, די, מספיק, מספיק. אני לא יכול לשמוע. איזה עבירות שהוא עשה אותו אחד, והוא היה הכי טוב מכולם. הוא קיבל לחתן ההלכה, קיבל. ואז חשבתי בדעתי, הם לומדים תורה. איפה הלך? בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. איפה הלך המאור שבא מחזירה למוטב? למה הוא לא חוזר בתשובה? סיפרתי כמה הזדמנויות, אולי שמעתם, אולי לא. לפני כמה שנים התקשר אלינו ראש הממשלה נתניהו. אתם מכירים אותו, נכון? התקשר אליי, כבוד הרב, אני עושה בבית שלי חוג לתנ"ך. מביא פרופסורים, פרופסוריות מהאוניברסיטה, אני מארח אותם אצלי, חוג לתנ"ך. בבקשה, תבוא להגיד כמה דברי תורה. בסדר, הלכתי. הוא עשה את זה בחצר שלו, יש לו חצר עם ריהוט חדש, הכל חוקי, בסדר. באתי שמה, ואז דיברתי כמה דברי תורה, ורציתי ללכת. תפס אותי ראש הממשלה, אתה לא הולך, אתה יושב איתנו. פחדתי, מה אני אעשה? ישבתי. תפס אותי 3 שעות, ואני מסתכל מסביבי, השתעמתי קצת, מה הם דברים שם השטויות? הסתכלתי מסביבי, מי נמצא שם? בחורי ישיבות? מי נמצא שם? יש שם איזה אחד פרופסור אחד עם קרחת בלי כיפה, עם תנ"ך ביד שלו. צד שני ישבה איזו אישה אחת בידיים, יושבת עם תנ"ך ביד שלה. אני מסתכל, זה פלא פלאים. איך הם לא חוזרים בתשובה? וזה חוג קבוע לתנ"ך, רק הוא יריח אותם אצלו בגן שלו. אז למה הם לא חוזרים בתשובה? מאור שבא מחזירה למותיו. יש לנו תורה יותר מאשר תנ"ך? זה תורה. למה לא חוזרים בתשובה? גם ראש הממשלה, עדיין לא חרדי, נכון? והוא יודע טוב תנ"ך. איך זה? איך הוא לא חוזר בתשובה?
פלא מאוד, גדול. תראו באוניברסיטה העברית של החילונים, יש חוג לתנ"ך, חוג לתלמוד וחוג לקבלה. חוג לתלמוד, מי מרצה שם? מביאים את הרב גרוסמן לתת שם שיעורים? לא. פרופסור לתלמוד, אחד חילוני גמור, הוא נותן שם הרצאות, חוג לתלמוד באוניברסיטה העברית. זה שם לא דתיים. חוג לתנ"ך יש שם וחוג לקבלה. יודעים מה זה קבלה? סתמה, אבא ואמא, קראת המחות, עשר ספירות, דברים עמוקים ביותר, חוג לקבלה, יש באוניברסיטה. איך הם לא חוזרים בתשובה? הם חילונים גמורים, לא דת ולא דין, חללי שבת, בעוונות הרבים. המאור שבא מחזירה למותיו, למה לא חזרו בתשובה? בואו אני אספר לכם איך הקימו את חוג לקבלה באוניברסיטה העברית. זה היה בערך לפני 60 שנה. הם הקימו את האוניברסיטה, וחיפשו רב ספרדי מקובל שלובש את הגלימה של המקובלים. היום כבר אין את זה. האחרון שהיה זה היה רב כדורי. אז, לפני 50 שנה, 60 שנה, היו הרבה חכמים, חם הקובעדס, חם עזרעתי, חם אברהם ענטבי, היו הרבה חכמים שאחרו מגלימה. הם מצאו את הסבא, עליו השלום. קראו לו חכם אברהם פטל. הוא היה רב של חלב בסוריה, הגיע לארץ, והיה חברותה של הרב שרעבי בקבלה. היו לומדים 3 שנים, קבוצה של כמה אחדים, ביניהם האדמו"ר מבלז של היום, אז קראו לו ינוקה, ומרן, זכר צדיק לברכה, הסבא חכם פטל, הרב שרעבי, עוד כמה אחדים, לומדים כל יום קבלה. הרב היה הולך עם שער הכוונות, הולך ברגל מהבית לשם, במשך 3 שנים, בקביעות, למד קבלה עם הרב שרעבי. הוא נבחר לרב הראשי לתל אביב, אמר, אתה שייך לעולם המעשה, תפסיק. אז הרב הפסיק, אבל כולם יודעים את הבקיאות של הרב בכל התורה, כולל בקבלה. הם פנו לסבא, בוא תיתן הרצאות כל יום חמישי באוניברסיטה העברית בקבלה. מי יבוא לשמוע אותי? רבני שכונות? מי? זה אוניברסיטה חילונית, יבואו סטודנטים, סטודנטיות, ככה. אני אתן קבלה לכאלו? הוא הסתפק. אמרו לו, אתה תקבל מזכורת, יש תלוש, הכל יהיה משהו מכובד. לא יודע מה לעשות, לתת קבלה לחילונים? הוא התייעץ עם החתן שלו. מי זה החתן שלו? מרן, זכר צדיק לברכה. כבוד הרב, קיבלתי כזו הצעה, אני אלך או לא אלך? כן, תלך. אבל תגיד להם קצת דברי מוסר באמצע, קצת דברי השקפה, דברי אמונה, תחזק אותם, ותלך. ואז יסדו, לצערנו הרב, את החוג לקבלה באוניברסיטה. והסבא היה הולך כל שבוע, אבל לא החזיק מעמד. עברו כמה חודשים ופיתרו אותו. למה? הוא התחיל להחזיר אותם בתשובה, אמרו זה לא משתלם, מיד פיתרו אותו. ועד היום, צערנו הרב, עד היום יש את החוג לקבלה באוניברסיטה העברית. ואני שואל, תורה כזו חשובה, תורה של קבלה, איך אפשר? לומדים קבלה, שאר הכוונות לומדים, ולא חוזרים בתשובה? המאור שבא מחזירה למותיו, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין. איך ייתכן, אתה לומד שער הכוונות, יוצא בחוץ מחלל שבת, אוכל טרפות. איך ייתכן דבר כזה? איפה הלך המאור שבא מחזירה למותיו? סיפרתי בעוד איזה כמה מקומות, לפני 35, 37 שנים בערך, היה כאן במדינה שלנו יועץ משפטי לממשלה, הוא היה צפוני, צפון תל אביב, אנטי דתי. כל דבר שבדת, הוא מוציא חוות דעת מהראש שלו, זה לא חוקי, לא חוקי. ואז רצו לפעול, להקים תלמודי תורה בכל מיני יישובים, להקים מקוואות טהרה. כשיש טהרה בעם ישראל, אתה יכול להחזיר אותם בתשובה. כשיש טומאה, קשה מאוד להחזיר בתשובה. רוצים להקים מקוואות, להקים בתי כנסיות, תלמודי תורה. הוא מוציא חוות דעת מהראש שלו. צריך שיהיה 100 אחדים שיחתמו, מי אמר, איפה כתוב בחוק? הוא החוק, הוא מוציא מהראש שלו. מרן האבא, היה לו צער גדול מזה. רוצים להחזיר עטרה למשנה, רוצים להחזיר את הספרדים בחזרה לצומח צוותם. מה היו כל הספרדים לפני שהגיעו פה לארץ, לפני קום המדינה? היו מסורתיים, דתיים, מירי שמיים, וככה התרחקו, התרחקו, הוא רוצה לקרב אותם, וזה כמו קוץ בעיניים. כל דבר מפריע, כל דבר חוות דעת. והנה, מרן שומע שאותו יועץ משפטי לממשלה לומד חברותה, לא פחות ולא יותר, עם ראש ישיבת פונוביץ', עליו השלום, אחד מראשי הישיבה. כל יום גמרא. אני זוכר, הייתי במקרה בבית של האבא, שהוא התקשר לראש הישיבה הזה, זה נכון הסיפור הזה? וכן, זה נכון. בבקשה,
תדבר איתו, תגיד לו, שיסיק כל דבר להוציא חוות דעת נגדנו, נגדנו, די. תגיד לו, שעזב אותנו, תן לנו לפעול, להקים בית הספר, להקים בתי כנסיות, מקוואות, מה עושה לנו? כבוד הרב, יש לי הסכם איתו, פוליטיקה, אני לא מדבר איתו. זה פוליטיקה? להקים מקווה, להקים בית כנסת? סליחה, כבוד הרב, אני לא אדבר איתו. אני מתנצל, לא יכול. יש לי הסכם, אנחנו רק לומדים. מרן לא אהב את זה. לא תעמוד אדם רעיך. אתה רואה איך שאנשים נופלים, נופלים, אתה רוצה להחזיר אותם, לחזק אותם, אתה מתחמק? תגיד לי, כראש הישיבה, כמה שנים אתם לומדים חברותה? למעלה מ-20 שנה. 20 שנה לומדים חברותה, וככה הוא שונא את התורה? מי ייתן לך ללמוד איתו חברותה? זה נמד תורה לתלמיד שלא הגון, תעזוב אותו. סגר. הרב כעס, איך אפשר? 20 שנה לומדים חברותה גמרא כל יום, הוא מגיע מתל אביב לבני ברק, לומדים חברותה, ומשך ככה עוין את הדת. בואו נתבונן, עומד יהודי מסתמה מוכשר, אם הגיע תפקיד כזה בכי, עוד שפטי לממשלה, מסתמה מוכשר. מגיע תפקיד כזה, לומד גמרא כל יום, 20 שנה, ונשאר עוין את הדת. לא רק שהוא לא דתי, לא רק שהוא לא חוזר בתשובה, כל דבר שבקדושה, נגד, נגד. איפה הלך המאור שבא מחזירה למותיו? איפה הלך הדבר הזה? זה הקושיה, היה לי בראש שנים. עד שמצאתי גילוי יפה מאוד. אבות דרבי נתן. זה חשוב לדעת את זה, שיטפל בנוער בסיכוי. באבות רבי נתן, בסוף, יש מילואים מהגאום לוינה, ועוד כמה גאונים, גדולי הדורות האחרונים, בעיקר מהגאום לוינה. יש ספר, הגאון, שלושה כרכים, שהוציאו את זה לגאום לוינה. גם שם זה כתוב. תשמעו טוב, לא כל תורה זה מאור שבה מחזירה למותה. רק אם לומדים לסוקש, מעטתה, עליבה, דהיל חטא, זה מאור שבא מחזירה למותיו. ולכן, הוא ממשיך ואומר, לכן כתוב, ביום שחרב את המקדש, הקדוש ברוך הוא, אין לו בעולמו, אלא הבעמות של ההלכה. מדיין לומד, אפילו לומד גמרא, רמב"ם מציעה וקידושין, כתובות, לא משנה. אחר כך פותח את ההלכה, רמב"ם, נושא כלים, שולחן ערוך, נושא כלים, פתחי תשובה, זה נותן להם מתיקות בתורה. בפרט לימודים ברכות, שבת, בחורים צעירים, קצת נשברים, שמידו חברותה, מסכת ברכות, מסכת שבת, תל מלאכות, תענוג. לומדים כל דברי האחרונים, שולחן ערוך, בית יוסף, כל אחד לפי ההבנה שלו. זה המאור שבא מחזירה למותיו. לפי זה, הכל מיושב. לפני קצת פחות משנה, התקרשו אליי עוד הפעם, מטעם ראש הממשלה. הוא שוב פעם רוצה לעשות חוג לתנך, רוצה שאני אבוא. אמרתי, כן, עקרונית כן. לא יצא לפועל. ואני מקונן להגיד לו, אם הוא יחזור אליי, הפעם תעשה חוג להלכה, לא חוג לתנך. אני אבוא, אגיד שיעור בלכות בישול ושבת, זה בישול, לא בישול, להחזיר את דמי המקרה, לפלטה, ואז תראו, כולם יחזרו בתשובה, כל ראש הממשלה בעצמו יחזרו בתשובה. אם יודעים הלכה למעשה, זה דקדוק ההלכה, זה מחזק בירת שמיים. זה מותר או אסור, זה תוכן או לא תוכן, זה בורר או לא בורר. כל זה מחזק בירת שמיים. אני נמצא שם בפסקת זמרה. אני יכול להפסיק לדבר, יכול לשתות מים באמצע. כל מיני שאלות של כל זה מחזק בירת שמיים. זה המאור שבא מחזירה למותיו. זה ברת יצרה, ברת ידעות תורה תבלין. לפי זה, ראש ישיבת פונוביץ', היה למד חברותה, יועץ משפטי לממשלה, חזון עובדה, יולקות יוסף, הוא היה מחזיר אותו בתשובה. אמר אותו גמרא, בבא וכמה, בבא מציעה, כתובות. הוא נהנה, זה יפה, זה להבדיל כמו חוכמה היוונית, שזה משעשע. אבל זה לא מחזיר בתשובה. עדיין יכול ללמוד גמרא 20 שנה, לפלפל בתוספות, ללמוד הפחיים, הכל, וישאר פגום בנשמה שלו. לא רק זה עוין את הדת. אם ילמד הלכה למעשה, יראה כמה דידוק ההלכה זה חשוב, כמה סברות יש לכאן ולכאן, פוסקים לכאן, פוסקים לשם, והכרעת ההלכה, זה מחזק בירת שמיים. לכן, תראו באוניברסיטה, יש חוג לתנך, חוג לתלמוד וחוג לקבלה. חוג להלכה אין. הם יודעים, אם יהיה חוג להלכה, כולם יחזרו בתשובה, לכן זה לא משתלם להם. אני אומר, גם התלמידים הצעירים, ויש לי ניסיון, ואני אומר לכם, בחורים שצת נשברו, הייתי רואה עליהם שלא מקשיבים בשיעור, הייתי נותן להם איזה משהו לבחון אותם, עם איזה מלגה, תלמדו עכשיו, חזון עובדיה. כל הסימן הזה, בישול בשבת, תלמדו. אמא למטה, או ילקוט יוסף. תלמדו מה למטה, לא רק למעלה. אחר כך אתה עושה למבחן, נותן להם איזה מלגה, 50 שקל, 100 שקל. זה משך אותם.
היה אחד שהיה אוהב לפרק שעונים, ככה, נתתי לו שימד דיני חשמל בשבת. יש בלקוט יוסף, שבת, כרך A, פרק שלם, ארוך, על חשמל בשבת, כל עיני חשמל. כל כך הוא נהנה מהדבר הזה, היום הוא תמיד חכם, הוא נמצא באמריקה, בניו יורק, הוא תמיד חכם. הבחור הזה נפל, היה מקולקל. היה לו חברים, לא משנה מה שהיה. היה מקולקל, זה מה שזה החזיק אותו. נתתי לו ללמוד את ההלכות האלו, הלכות... זה חשוב. כשאתם רואים בחור קצת נופל, אז נכון, בראתי יצרה, בראתי לו תורה תבלין, אבל כל אחד לפי משהו, והרבה נמשכים ללימוד ההלכה. כמו שאומר הגאון הבינה, שעזה נאמר, המאור שבא מחזירה למותיו. אני מחזק את כל הארגון הזה, שעושים גדולות ומצרות, אשריכם ואשרי חלקכם, אשריו של הרב גרוסמן, מי כמו בא ניסיון, יש לו עשרות שנים את המוסד שלו, מגדל אור, תלמידים שלו, מגדל אור, נמצאים אצלי, מדי שנה הוא שולח לי, לא יודע, השנה האחרונה לא שלח לי, אבל מדי שנה הוא שולח לי, ותלמידים טובים מאוד, רואים כמה שהוא משקיע עליהם, יראת שמיים ואהבת התורה, הוא לוקח אותם מבתים פשוטים, רבותיי, אי אפשר לתאר מה שהוא עשה, בתים פשוטים ביותר, אני אחר כך מגיע לחתונה שלהם, ואני רואה מי זה האבא ומי זה הדודים, אני מתפעל מאוד איך הוא מצליח להוציא יקר מזולן. לכן אשריכם ואשרי חלקכם, תעשו הכל מה שאתם יכולים, משך אותם בעבותות אהבה לתורה הקדושה, וטובות, וגם שרוצים להוכיח אותם, לא לצעוק עליהם. מרן, האבא זכר צדיק לברכה, הייתי איתו עשרות שנים, אני לא זוכר פעם אחת שהוא צעק על איזה תלמיד, הוא היה מגיע הציל לשיבה כל שבוע, גם בקהילות שהוא היה בתל אביב, רב ראשי בתל אביב, בקהילה שלו, מעולם הוא לא צעק, הוא היה פעמים צריך לצעוק, עשו כל מיני שטויות עשו. אבל הוא יתאפק. היום הדור שלנו זה דור חלש, הדור הזה. כמה שאפשר, אפשר להגיד את המוסר ברוח טובה. תיקח אותו למשרד אחר כך, דבר אותו ברוח טובה, זה מתאים לך, אתה בחור כזה חשוב, אתה בעל כישרון, ירא שמיים, ובעל כזה מתאים לך, בצורה כזו לדבר איתם, ככה לקרב אותם. תצילו נפשות, זה הוא וכל זרוע אחריו. מצילים נפש זה דבר גדול מאוד. אני אברך את כל הציבור היקר, שתצליחו בכל מעשה ידיכם, ותזכו לסייעתא דשמיא, ותזכו להגדיל תורה ולהאדירה, ותעשו עוד כהנה וכהנה, בחייו, באריכות ימים, שידידי הגאון הרב גרוסמן, עד 120, שימשיך לעשות עוד כהנה וכהנה, ונזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. אני מתנצל בפני הרב גרוסמן, יש לי איזה שיעור, קבעתי איתם שיעור עכשיו, אני לא יכול להישאר לשמוע אותו, אחר כך יעבירו לי מה שהוא אמר. תשכו למצוות.